מתוך 20 שירי אהבה ושיר אחד על מרק קובה. שיר אהבה רביעי, יומיים אחורה. מצולם בסניף צומת ספרים וצומת סגולה פתח תקווה. יומיים אחורה, כמה הייתי לא לעיס. בלשון נחוש בכפתור פרום במכונית לילית, פונה לעבר צומת בית עובד. פה גרו סבא וסבתא, עכשיו נראה הכביש, ומחרתיים את תמונתי. ברור למה איבדתי אותך מזוג קולות חלב חמאה. כי הייתי לבוש בשחור לא טעים מלבד כובע פטל, כשמיכל לימדה אותי להחליק על הקרח. מאז אני מחליק למטה וקדימה, אל הזקנה ואל מקלחת של לפני השחר, אל בליעת החוכמה שהיא תולעת ג'לי מן הרחוב, וחיבוק שמקציף ומוחק תאי מוח, כי חייבים להתכסות במשהו.